אבנר נולד פה וגדל בעמק שלנו, ואהב מאוד לטייל כשהוא יותר גדול, ובאיזה שלב גם התחיל לצלם. ובטיולים שלו בארץ וגם בחוץ לארץ נזקק לא מעט למקומות לינה, וזה הביא אותנו לרעיון של המיזם הזה של מקום לינה למטיילים חינמי על שביל ישראל. יום הולדת שלי, שתכננו לי, לא ידעתי כאילו, הוא היה בדרך לטירת צבי, מירושלים לטירת צבי עם האופנוע, ובעיכול חד ממש קרוב לקיבוץ הוא נגש חזיתית באוטו שבא ממול. זה המקום שאבנר החליט לקרוא נווה מרים על שם סבתא שלו. אבנר היה לו נתינה בלתי סופית. אני רואה אותם פה, אני נהנה, כאילו. לזה הוא התכוון. זה מה שהוא רצה שיקרה בסוף. וזה, אנחנו רואים את זה היום. הנתינה של אבנר והרצון שלו לטייל ולעזור לאחרים כמו שהוא עזר פה במעיין. אז אני חושבת שזה אחד הדברים שמאוד מסמלים אותו, של להקים עכשיו איזה אוהל כזה שכולם יוכלו לדעת, לשים את הראש בנחת, ברגוע. טוב, אז המכינה שלנו ממוקמת בפארן, שזה לא רחוק משביל ישראל. מה שמאפשר לנו לארח לא מעט שביליסטים לאורך השנה. אנחנו תמיד שמחים על המפגש הזה עם השביליסטים, ככה יותר ויותר אנשים נחשפים לעולם המכינות בכלל ולמכינה שלנו בפרט. זה תמיד מפגש נורא כיפי ונורא מעניין ואנחנו מאוד שמחים על זה. היינו שמחים גם להרחיב את המעגל הזה ולאפשר לעוד קבוצות ולעוד אנשים להגיע, ואנחנו חושבים שהאוהל לגמרי יכול לענות על הצורך הזה ולאפשר לנו לארח גם חיילים, גם מטיילים באופן כללי וגם כמובן שביליסטים. מטרת הפרויקט היא לתת מקום לקבוצות התנדבותיות שנקלעות לערבה וצריכות לשים את הראש. בהצלחה.